תודה רבה שנשארתם ושרדתם את כל עשרות המרצים. אז באמת רציתי לדבר איתכם היום על מערכת לניהול נוכחות, סידור עבודה, כל נושא הטיפים ששמעתם פה היום, כל נושא הפסיקה החדשה, כל זה אנחנו נראה אצלנו במערכת, שאני רואה אם הטיקר הוא נכון, אנחנו נראה את זה במערכת שבנינו. באמת אנחנו שנה וחצי חברה שהוקמה מתוך המסעדנים, מבינה את הצרכים שלכם, יודעת להגיד איפה הקשיים שלכם. ואם נסתכל רגע על מרק בתמונה, מרק הוא מסעדן ויש לו הרבה דברים על הראש. יש לו הרבה צרות, יש לו את נושא משכורות, מערכות מידע בתוך מסעדה, שזה לא דבר פשוט. אנחנו רק בעשור האחרון מתחילים לראות מערכות אמיתיות שנכנסות לתוך המסעדה, יש לו החזרת מנות, תפעול מסעדה, וגם לנהל משמרות ולנהל נוכחות. ואת זה בעצם, אנחנו לא יכולים לפתור, לא נפתור כמובן את כל הבעיות, אבל חלק מהבעיות וחיסכון בזמן וכסף נוכל לפתור במערכות של אאוטקאם. אנחנו מאמינים שהזמן שלכם חשוב, אתם מנהלים מסעדה, אתם עסוקים בעיקר בלקוחות, במזון ואוכל טעים שיהיה. שמענו פה קודם כמה קשה להקים מסעדה. אנחנו רוצים להראות שפה אנחנו יכולים לעזור לכם. אז מה אנחנו הולכים לדבר? פלטפורמת אאוטקאם בעיקרה היא תכנון סידור עבודה. אנחנו מבוססי לבקשות עובדים וניתן לבוא בעצם דרך העובדים לשבץ אותם אוטומטית למערכת, נראה את זה. אנחנו מדברים על ניהול נוכחות מבוסס מיקום. האצבע שאתם רגילים היום לראות בעצם עברה לנייד. העולם הולך לתוך ניהול מערכות מידע וניידים, אנחנו נמצאים שם. ניהול משמרות מהנייד זה אומר שגם האחמה שיוכל לנהל, להוריד, להוסיף, ופשוט לנהל את כל המשמרת דרך הנייד. אנחנו נראה אפליקציה שבה בעצם רואים את הסידור, את המשכורת, תלוש המשכורת, לכל העובדים במסעדה, אם זה עובדים שעתיים, עובדים שהם מבוססי טיפים, כל הדבר הזה נבנה אוטומטית, ובסופו של דבר לוקחים את כל הנתונים האלה לעולם אקסל מאוד מאוד מפורט שעולה למערכות שכר. בעצם סגרנו נקודה מאוד מאוד חשובה שאומרת ניהול המשמרות, נוכחות והשכר. אז קצת נראה, באמת לא הרבה, קצת הגדרות, אנחנו מאוד גמישים, מה שטיקו אמר פה וגרוס, עורך דין עמית גרוס, אנחנו מאוד מדויקים, אנחנו יודעים לכל עובד אם הוא, אם הוא חייל ואין לו פנסיה פעילה, מה קוראים ביטוח הלאומי. הפסיקה עצמה היא מאוד לא פשוטה, ולכן נתנו פה לא מעט אפשרויות לבוא ולהגדיר את בית העסק, אם הוא מעוניין לסבסד או לא מעוניין, ואם הוא מסבסד באיזה חלק. אנחנו מאוד מאוד גמישים, once הגדרנו את בית העסק ואת העובדים, נדע בעצם לבוא להגדיר את סידור העבודה. יש לי 7 דקות, אז אני רץ עם הסליידים, אבל בגדול, אנחנו פה עם ביטן, אז נוכל כמובן לענות. סידור העבודה שלנו הוא סידור חכם. בעצם בונים טמפלטים בחדר סרטוטים כשמגדירים בית עסק, ואז בעל העסק בא ומחליט שהשבוע יש לו יום ראשון ויום שני רגועים, אבל יום בחירות ביום שלישי, אז הוא יום מאוד עמוס, ולכן הטמפלטים יבנו בשבוע, השבוע הזה או בשבוע הבא, בהתאם לצרכי המסעדה. once זה קורה, העובדים מקבלים בצד ימין את ההודעה שאכן יש משמרות פעילות וניתן להציב את עצמם. תחשבו בעצם שבכל סוף שבוע כל אחד מהאחמ"שים שלכם יושב בעצם ומתחיל להגדיר או לנהל קונפליקטים בין העובדים. במערכת הזו 80-85% מהבקשות כבר מוטמעות בתוך הסידור, והרבה יותר קל לנהל את נושא סידור המשמרות. בעיה מאוד גדולה שפתרנו אצלנו במערכת. ואז מתחילה משמרת. המסך המרכזי זה המסך של עלייה וירידה, מאוד מאוד פשוט. Location based ובדיקה האם אני נמצא במשמרת. אחרי שעשינו את זה, ניתן להיכנס למשמרת, ומה שאתם רואים בצד שמאל במסך, זו בעצם אפליקציה שהעובד רואה את הפעילויות שלי על כל משמרת, כמה טיפים הוא קיבל, איך נראה תלוש המשכורת שלו. אנחנו יודעים היום, בשביעי לחודש, לדעת איך ייראה התלוש וכמה סוציאליות אנחנו יכולים או צריכים לקחת ברגע שמחלקים את הטיפ. השיטה הזאת היא מאוד מדויקת, היא מאוד קרובה למה שקורה בסוף החודש, אין צורך להיכנס למינוס או בעצם לבקש מעובד כסף חזרה, הדבר הזה הוא מבחינתנו פתור. אנחנו לוקחים את הכסף בזמן המשמרת בדיוק על פי הצורך שהסוציאליות נתנו. אני אריץ קצת על מסכים של ניהול יומי, דוח יומי, כאשר בעצם הדוח היומי בא ואומר
זו הייתה המשמרת שלי, אני מאשר אותה, ומשם הולך לעולם הטיפים. עולם הטיפים, מזינים את מה שיש בקוס הטיפים המרכזית, מזינים אותה במקום אחד, יש לנו מספר קבוצות, מזינים אותה, את הנתון בתוך המערכת, אנחנו כבר עושים חלוקה, יודעים בדיוק, כמו שאמרנו, מדויקים, ולקחת כמה סוציאליות צריך, וככה זה קורה. עוד נקודה אחת, אנחנו גם דרך האפליקציה מחתימים את העובדים חתימה דיגיטלית, שאכן הם קיבלו את הטיפ או את השכר לאותה משמרת, ואין להם שום בעיה או תלונה, זה חוסך תביעות עתידיות. מה שיש לי זמן קצר, אני קצת ירוץ. כל הנתונים האלה בעצם באים ומתאבדים לתוך אקסל מאוד מפורט, שבאפלוד מאוד פשוט רואה החשבון שלכם, אם עובד עם שקלולית, עם מכפל או כל מערכת אחרת, ידע לעשות את תלוש השכר, ומה שפעם היה לוקח 3-4 ימים, היום לוקח בזמן מאוד קצר. זה בגדול, 7 דקות, פשוט רצתי, אבל בגדול, מה שקיבלתם פה, זה שירות ענן ללא הקמה, ובתשלום חודשי יחסית נמוך, אנחנו נמצאים בשירות ענן, הדבר הזה קורה בכל מחשב, טאבלט, לפטופ שיש לכם. אתם מקבלים את מערכת ניהול משמרות לניהול נוכחות והתמן על כל נושא הטיפים. מתממשקים למערכות שכר, ואנחנו יודעים על פי ניסיון הלקוחות שלנו שאנחנו חוסכים לכם הרבה זמן וכסף. גם בזמן המשמרת וגם בזמן עריכת השכר. מאוד ממליצים, אנחנו נמצאים פה בביתן 15, עמדתי בזמן אפילו, ויש לי חצי דקה, אבל את השאלות אני אשמח לקחת בביתן, אם אכן יש שאלות בנושא. תודה.